שלום לכם ילדים גדולים וקטנים וכל הגילים אתכם שוב יגע מיגל סמטויז והיום אני מביא לכם רובה מטורף של נר בפארטי שיפ עם רובלוקס. רובלוקס זה פלטפורמה נהדרת של משחקים קטנטנים כאלה שנעשים בפלטפורמה הזאת ויש מלא משחקים, אלפי משחקים יפים וזה רובה מאוד מאוד מפורסם מהמשחק ונרף עשו פארטנר אפ כמו שהם עשו עם פורטנייט הם עשו גם פארטנר עם רובלוקס והוציאו את הרובה שנקרא ארסנל פולסט לייזר חברים וזה רובה בגודל מטורף עם סוללות כי הוא אוטומטי, מחסנית ומה לא והמראה המטורף הזה שיכול, כאילו אם תרצו להתחפש למשהו מרובלוקס זה פריט קוספליי מטורף אבל תודה לחברת גטר על כך ששלחו לי את הרובה המטורף, המגניב והזוי הזה כדי שאני אוכל לזכור אותו עבורכם טוב יאללה בואו נפתח את הרובה ונראה מה יש לנו כאן בפנים פעם זו קופסה סגורה, זה לא קופסה כזאת שאפשר להתפסות, חייבים להוציא אותו קודם. אני מת להחזיק אותו ביד, להרגיש פה נראה כי זה רובה עזוי מבחינת מידות ועיצוב ומה... או יא בייבי! זה מה שיש לי להגיד על הדבר הזה, וואו, וואו, לא, לפני שאני מוציא את זה, תראו את הדבר הזה. תראו איזה הזוי זה נראה, זה פשוט רובה יפה. אריזות החדשות מעניינות, אוקיי? קודם כל, הכל כמעט קרטון. והראיתי לכם כבר בסקירה הקודמת את הכדורים, איך שנרף התחילו להרוז אותם בנייר, הרבה יותר קל להוציא ולא עושים נזק לכדורים כשמוציאים שזה טוב, אני פחות אהבתי את השקיות וגם זה כנראה גם הרבה יותר בריא לסביבה לא לסביבה בשקיות Oh my god! זה הזוי אנשים, תקלטו אוקיי, אם קהל ארגונומית הוא לא הכי ארגונומי וזה לא הכוונה, הכוונה של לראות גדול, מאיים ומפחיד וזה מה שהוא עושה זה נראה כמו בקבוקי בירה פה מי ששיחק בחווה הזאת, בבקשה תספרו לי מה הקטע, אני מת לדעת. הרובה באמת באמת גדול, יש פה כאילו שני קנים כאלה, יש לו, וואו, שלושה כפתורים די גדולים, זה בשביל להניע את המנוע, תכף נכניס את הסוללות, זה בשביל להעיף את המחסנית, להוציא אותה, וזה בשביל לראות, אוקיי, יש לנו כאילו כבנת פה, שזה נחמד, כי באמת אפשר סוג שלי לכבן מזה, אבל עם הפרצוף שלי זה קצת קשה, אוקיי, כי... עם פרצוף שלי אנחנו צריכים לכוון את זה יותר למעלה, אבל לילדים זה בול מתאים. זאת אומרת, זה רובה שכנראה אתם לא תראו ככה, זה רובה שהכי קל להחזיק מפה ולראות, וזה כמו שאמרתי, רובה אוטומטי. מה עוד יש? איתי, הערכה שלך הייתה נכונה לחלוטין. זה מגיע עם קוד למשחק. ואת המשחק, את הרובה הזה אפשר לקבל גם בתוך המשחק, נקרא Exclusive Virtual Item Object, Exclusive Virtual Item, אוקיי, אתם מקבלים אותו בתור רובלוקס אם אתם מקלידים את הקוד שאנחנו מקבלים פה שזה נורא מגניב, כל הכבוד על הערכה שלך איתי, זה היה גאוני אוקיי, יפה מאוד, אז יש לכם גם פריט מגניב לתוך המשחק מה עוד יש לנו כאן, כל מיני אזהרות, בטח הוראות הפעלה לא שאנחנו צריכים אותם כי זה נראה הכל אינטואיטיבי ופשוט ואוקיי, יש פה עוד משהו שכן כדאי לציין אם אתם צריכים, יש לכם מעצור ואתם צריכים להוציא אותו יש פה מין טאק כזה שאפשר לפתוח ולטפל במעצור תשיבו, אני כל כך אוהב את הרובה הזה, אתם לא מבינים אפילו אוקיי, תכף אני אראה לכם עוד משהו מעניין לגבי המחסנית המיוחדת שמגיעה עם הדבר הזה אני רק רציתי לראות אם יש משהו שכדאי שאני אזכיר לכם עוד מראים לנו פה איפה מכניסים סוללות עוד פעם, הדבר המגניב הזה אין לנו שום פלסטיק יותר פה כאילו חוץ מקצת סלוטייפ, זה מעולה. אני חושב שזה טוב מאוד לסביבה שלנו. יפה, כל הכבוד נרף. הפעם הכדורים תכלת, לא חולים, כמו שאנחנו מכירים של אליט, אלא תכלת כדי שיתאימו לרובה. קיבלתי טיפ מאיתי שרוב רובי הרובלוקס, הם מחזיקים אותם על הכתף כמו בזוקה. ואת האמת, יש איזה מראה של בזוקה. אז קשה לי להגיד לכם בוודאות, אוקיי? כי עדיין העין שלי לא תתאים פה, אז אתם יכולים לראות את זה איך אתם רוצים, כך או כך זה רובה מאיים ומגניב אנשים. ותראו את הדבר המטורף הזה. תראו את המחסנית המגודלת, שלא לצורך, אבל ליופי. אז זאת אומרת, אתם יכולים להשתמש בכל המחסנית, דרך פה, אין לי ספק, אוקיי? רק שפה החלק התחתון הוא יותר רבה. אוקיי? כדי שיתאים אל בול לרובה הזאת, וזה נראה חלק ממנו, וזה פשוט מגניב. יפה, יפה אנשים. טוב, בואו נפטר מכל הדברים המיותרים שיש לנו כאן. אוקיי, נפתח, בואו נראה איך עושים פה את הסוללות. אוקיי, יש לנו פה תא מיוחד. מאוד נוח לפתיחה, תוך שתי שניות. יפה מאוד. זה הסוללות שהכנו מבעוד מועד. כמו שאומרים, אני מת לשמוע איך המנוע פה עובד. עכשיו, קחת את הרובה הזה, בגלל שהוא עם הרבה ברגים, יש לנרף קטע כזה עם רובים חדשים, שהם
סוג של מודבקים כזה ואי אפשר לפרק אותם, את הרובה הזה כן אפשר לפרק מי שרוצה, ואם אתם מבינים באיך לשדרג את הרובה, אז בטח תוכלו לשפר לו את עצמה, ולהוריד את ה-air restrictor וכל הדברים האלה, ולשפר אפילו את הטווח שהוא נותן לכם במקור, למרות שאני לא חושב שיהיה פה טווח חלש בכלל, אוקיי, יש לי הרבה ניסיון עם רובים של הנרף, וכל הרובים האלה שעובדים בטכנולוגיית הפלייוויל, כמו הרובה הזה, ששני... שני מנועים, שני גלגלים שמסתובבים וכשהחץ נתקע ביניהם הם מעיפים אותו. זהו, יאללה, בואו נחזיק אותו ביד. אם הסלולות, אני לא מרגיש הרבה הבדל במשקל כי זה בדיוק בגובה של הידי, אז אין איזשהו בעיית איזון. אוקיי, המנוע לא פועל עד שלא נכניס מחסנית. איך אני מת על הסאונד הזה, אני מת על הסאונד הזה. עכשיו אני תוהה אם הוא אוטומט או חוץ אוטומט, ואת זה אנחנו תוכל לבדוק, ממש נוכל לבדוק תכף. האם כשאנחנו נשחרר, נשחט את ההדק, הוא יירה כדור אחד ויחכה לסחיטה הבאה, או שהוא יהיה אוטומטי של החלוצים. תכף נבדוק את זה. יש שימולים אנשים? תרשמו בתגובות למטה מה אתם חושבים, ועוד כמה שניות נגלה. לי יש תחושה שזה אוטומט, אבל I don't know, תכף נבדוק כמו שאומרים. אוקיי, בילינו 10 כדורים במחסנית, מעולה, ונכניס את הדבר הזה פה. וואי, אני מתרגש אנשים. מוכן. חץ אוטומט, אוקיי. חץ אוטומט נותן לכם יותר דיוק ושליטה, ואוטומט מלא נותן לכם אופציה לרסס. וואו, יש את קצב יגי בתורף, אנשים. הנה, גמרתי את המחסנית הזאת, תקפלו. כמובן שבגלל שכל מחסנית דרך אחרת יכולה להתאים פה, אז אתם יכולים פשוט להחזיק הרבה מחסניות ולהחליף, וזה רובה מאוד מאוד שימושי לכל דבר אנשים. טוב, מילינו עוד כמה כדורים בתוך המחסנית, אם אתם מסתובבים עוד כמה, זה רובה ראשי לכל דבר אנשים. עכשיו, בגלל שאני בחוץ של חזק, את הרובה הזה אני יכול לתפעל עם יד אחת. הוא לא קליל מדי, שלא תחשבו, הוא עשוי היטב, אוקיי? העיצוב שלו מטורף, מעבר לבקבוקים שיש פה, את כל הלבן הזה שיש פה. זה אמור להיות פה ברזל כזה מקופל, אוקיי? מכירים את הרצפת מתכת הזאת שיש במפעלים וזה? זה ממש נראה כמו זה, רשום על זה רובלוקס. וואו, פשוט יפה, ויורד מצוין, גם רחוק, גם מדויק, גם חץ אוטומט, אם ראיתם תגובה מאוד מאוד מהירה, אפשר להעיף פה חצים מהר. בקיצור, אתם יכולים לקחת את הרובה הזה לקרב חופשי. אז מסקנה, וואו, פשוט וואו, אני כל כך אוהב את הרובה הזה, אני אוהב את כל מה שאני רואה פה, אוקיי? גם את הייצוב, גם את הירי, גם את המהירות, גם את המחסנית המטורפת. סופר. אז חברים, אני אשמח לשמוע בתגובות מה אתם חושבים על הרובה המגניב והמטורף הזה של רובלוקס בשילוב עם נרף. אהבתם, לא אהבתם, ספרו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי, חברים, שימו לייק, תרשמו לערוץ שלכם, אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטו, אז תודה שהייתם איתי. רגע, שנייה, בדיקת טסט. האם זה, איך אתה מרגיש את זה? חזק, אבל לא כואב בכלל. אוקיי, מצוין. טוב, אבל חבר'ה, הוא יורד טוב, הוא יורד פשוט טוב. וזהו, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, כאן אתכם יגאל מיגאל סמטריץ', תודה שאתם איתי, וניפגש בסקור הבא, והיום יותר מכדור אחד, היום אני מרוקד את כל מה שיש לי. מוכנים? לטס גו!